יתברך לאבותינו הקדושים וטובים, מברך כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות, תזכו לאריכות ימים, שנים טובות, נעימות ושמחות, אמן כן יהי רצון. שיעור יומי תרס"ח, אנחנו בחוברת מ"ד לקראת הסוף, עמוד 109. אהבה ויראה כנפי המצווה. בחלב הארץ יש לנו כרך שלם על הנושא הזה. כרך שלם, אולי זה יצא יותר, לא יודע, בכתיבה יצא לי כפרק שלם על היראה, פרק על אהבה, ואחרי אהבה ויראה, אז פרק שמחבר אותם, זה, ככה קראתי להם, השגחה פרטית, אהבה ויראה כנפי המצווה, אבל זה לפני 10 שנים, מעניין, זה ממש יפה, לא ראיתי את זה, כרך מאוד מאוד יפה. על פי האמור שמידות אהבה ויראה נמשלו לכנפיים, מסביר בעל התניא את מה שכתוב בנביא, כי דכתיב בשתיים בעורפף, שם מסופר שישעיה הנביא ראה בנבואת מראה כיסא הכבוד של השם יתברך, ומתאר את השרפים שעומדים לפני כיסא הכבוד, שלכל אחד מהם יש 6 כנפיים, 2 מכסה את רגליו, 2 מכסה את פניו, 2 הוא מעופף. מסביר רש"י הקדוש, 2 כנפיו התחתונות, המלאך, מכסה את רגליו ופני הצניעות, כל דבר שמכוסה, זה מראה על חשיבות וכבוד. להבדיל, תראו בחלב הארץ ב', כתבנו שמה, מי שיש לו זה יהלום יקר, נדיר, זה $1,000,000, לא שם אותו בויטרינה. איפה שם יהלום? בור בתוך בור, כספת, בתוך כספת, בתוך כספת, למה? כי הוא יקר. אבל שיש לו איזה כוס של ארט, שעולה איזה 100 שקל, יכול לשים בויטרינה ככה, אבל לא, לא נורא, מה? אוי לגנב שיגנוב את זה מסכן, זה לבד העונש שלו, זה כבר מספיק, זה... כאילו, מה דבר יקר? זה. להבדיל אומרים אותו דבר לאישה. אישה ששווה... בלי מחיר, מיליארדי דולרים, אז היא מצניעה את עצמה, גוף של הצנוע, מכוסה, כל דבר נסתר במכובד, אבל ברפת לא מתלבשים, לא צריכים להתלבש, מי ששווה רפת, אז שווה רפת, הבנתם. היוקר של האדם זה הצניעות שלו, רבי יוחנן, קרא למענה מכבדות, היה קורא לבגדים שלו, מכבדי, כי הבגדים מכבדים את האדם, תהיו רמב"ם לכל דעות, על הבגדים, שבוע שבוע למדנו, זוכרים? צריך להיות בגדים שבן תורה, לא ארוך, לא קצר, לא שקוף, לא זה, לא מכובד, פשוט, ממוצע, יפה, נקי, מגועץ, מסודר. לכן צריך שהלבוש יהיה צנוע ומכסה את כל הגוף, כדי שלא ייראה הבשר, כי דבר זה אסור פוגם בקדושה ובחשיבות שיש בכל נפש מישראל, בין איש ובין אישה. וצריך לדעת שעל כל טפח שאדם מכסה בבשרו, כל יד שמכוסה בשרבול כראוי, כל רגל שמכוסה כראוי, הוא יקבל על כך שכר בשמיים גדול מאוד, גדול ביותר. לפחות אם אדם יצא במקום חם, או בזמן חם, ועל אף הקושי הרב לכסות כל בשרו מחמת החום הגדול, בכל זאת מתאמץ ושומר על לבוש צנוע שמכסה את כל הגוף, עתיד לקבל על כך שכר גדול שאין גבול ותכלית. ממשיך רש"י ומסביר, עם שתי הכנפיים העליונות המלאך מכסה, את פניו, למה? כדי שלא יביט לצד השכינה, שהכנפיים שנותרו באמצע, המלאך מעופף, ומבצע את השליחויות של הקדוש ברוך הוא. על כל פנים מסביר בעל התניא את הכתוב, שתיים מעופף, שתיים פירושו, שתי הכנפיים רומזות למידות האהבה והיראה. רצינו לומר שרק כאשר יהודי עובד את הקדוש ברוך הוא בקיום התורה והמצוות, בתוך אהבה ויראה, דווקא אז הוא יעופף, דהיינו, יעלה את לימודו ומצוותיו למעלה לפני השם יתברך. כמו שכתב הרב רבי חיים ויטל מערכו הקדוש הר ייחודים פרק י"א, שכנפיים בעוף שהוזכר למעלה, על יד שרומזות למידות אהבה ויראה הן כמו זרועות האדם, שגם הן רומזות למידות אהבה ויראה. מעניין מאוד כי לאשכנזים היה חלק מכתבי הארי שלא היה להם, למשל שאר הכוונות לא היה להם, היה להם רק פרץ חיים. לכן אצלנו זה נקרא, פרץ חיים נקרא שאר הכוונות הישן, ושקוראים אותו שאר הכוונות האשכנזי. גם שער רוח הקודש לא היה להם, אולי כן היה, לא יודע, כל מיני חלקים שלא היה להם, אצל ספרדים היה הכל. אז אתה רואה, גם בלימוד שלהם, מה שהם הביאו ממה שהיה מצוי אצלם. זה מאוד יפה לראות את זה. מקור דבריו של רבי חיים ויטל, מה שכתוב בזוהר, זוהר תיקוני זוהר, בתיקונים, בהקדמה דף י"ז. חסד, דור ימינה, גבורה, דור שמאלה, כלומר ספירת החסד, הקשורה מידת האהבה, כל הזרוע ימין, פתח אליהו. ספירת הגבורה קשורה עם מידת העירה, היא מכונה זרוע שמאל. אגב, בהמשך הדברים, בהמשך הזוהר הקדוש, הוא מדמה את שאר הספירות העליונות לעברי הגוף, גוף האדם. כמובן שחס ושלום אין, הכוונה בתיאורים האלו חס ושלום שיש מידות העליונות, חס ושלום, איזה גשמיות, או חס ושלום יד או רגל, חס ושלום, שכל זה אורות עליונים זקים ורוחניים שלהם נתפסים בשכל אנושי כלל, אלא התיאורים האלו נכתבו רק כדי לסבר את האוזן שלנו.
תפארת גופה, כלומר שמרכז את הגוף, זה מה שקרה אצל האדם החזה, שממנו יוצאים הידיים, כאילו יש ראש וזרועות מלמטה, ירחיים ויסוד מלמעלה ראש ויסוד, ראש וזרועות, ומלמטה ירחיים ויסוד. עדיין שזה מרכז את הגוף, לכן זה נקרא בספרים גם וק, מה זה וק? וו קצוות, שלוש מלמעלה, שלוש מלמטה. זה או כללות הגוף. או בספרים תראו תפארת, תפארת זה כינוי לקומה הזאת, או תפארת המלכות, או יסוד המלכות, היינו, אחת הדבר. כאילו זה אותה בחינה, כאילו כל אחד במקום שלו, וכן, זה כוונה לאותו עניין. נצח ועוד רנשוקין, אתה שוקן, כי נגיד ספרות, נצח ועוד, זה עמודי הנבואה, משה ואהרון. ביסוד, שימה תקופת ברית קודש, מה יש לנו עכשיו? ברית קודש, נכון? ברית מילה, אז הנה. כל קשור. נרמז בסיום הגופה, סיום וחותם הגוף. כך נוכל להבין קצת את המילה, את המעלה, שמידה זו, כדוגמת החתימה. כלומר, כמו שאדם רוצה לחתום על צ'ק, הוא חותם בסופו של הצ'ק, בחתימה הזו יונתן ערך לכל הכתוב בצ'ק, שהרי בלי החתימה של הצ'ק, הצ'ק לא שווה כלום. צ'ק בלי חתימה שווה משהו? לא. איך אתה יודע שהוא שווה? החתימה שלו. כן. אחרי כשאדם עושה חוזה על דירה, או עסקה וכדומה, הוא חותם בסוף חוזה. בלי החתימה, נערך לכל מה שכתוב שם. כך ממש גם מידת היסוד. מבחינת החתימה של כל העבודת הרוחנית של האדם. תורה, תפילות, קדושה, הכל תלוי בזה. ורק הידי שמירת הקדושה והצניות וכל קשור מידה זו, יש ערך וחשיבות לכל עבודתו בתורה ומצוות. כמו שעל פי החוק, זהו דבר חמור ביותר לזייף חתימה. יש לכך אנשים כבדים, כך גם ברוחניות אסור בתחילת איסור לזייף את עוד ברית קודש, עוד ברית הקדושה, הקדושה הזאת, חדש שלא אסור לזייף אותה ולפגום בחלילה. אין מחשבה אם בדיבורים במעשה, וגם אם אדם ימצא במצב של פיקוח נפש, בר מן המחל זאת לעבור על עבירה שקשורה בגילוי הרעות, שהרי גילוי הרעות הוא אחד משלושת העבירות שעליהם נאמר יהרג, ועליה עבור, כך הוא עושה נדרין, דלת, כיוון שפיקוח נפש אינו דוחה את עניין שמירת הברית, וגם את הנפש צריך לתת להשם במתן הגמורה, ובעת שלא יקשל בדבר הזה, בשום צד באופן שבא עולם, דווקא ידי שמידת הקדושה, דווקא ידי שמירת הקדושה הזו, אדם זוכה להיות אור בצד שמתברך. טוב, א', האור הגנוז, אדם צריך שהלבוש הוא לובש יהיה צנוע מכסה את כל הגוף, כדי שלא יראה הבשר, ודבר הזה גורם, הדבר הזה אסור פוגם הקדושה בחשיבות שיש בכל נפש מישראל, בין איש בין אישה. צריך לדעת, הכל תפר שאדם מחסה כרוי בבשרו, הוא קבל לקר בשמיים שכר גדול ביותר, כרול שהקושי גדול יותר, כגון עם החום כבד ביותר, ועדיין הוא שומר על הצניות, עתיד הוא לקבל לקר שכר שאינו גבול ותכלית. בית, עשר הספירות קשורות באדם, חסד, גזרה ימין, גבורה, גזרה שמאל, תפארת, כללות, הגוף של האדם, נצח ועוד, זרגל ימין, ורגל שמאל, עוד זרגל שמאל, מידת היסוד, סיום הגוף, עוד ברי קודש, מכאן עומדים את המעלה של עוד ברי קודש, היא החותמת של הגוף, והיא החתימה של כל עבודתו הרוחנית של האדם. כשמידה זו נשמרת כמו שצריך, ממילא יש ערך לכל עבודתו של האדם בתורה ומצוות. ג' לכן, אשר על כן, חשוב מאוד לשמור ולא לפגום עוד ברי קודש, בשום צורה לא במחשבה, לא בדיבור ולא במעשה. ומי ששומר על מידה הקדושה הזאת זוכה להיות תמיד אהוב בצל השם יתברך. הנה, קיבלנו הוראות יפות מאוד, נפלאות ביותר גם מהרמב״ם, גם מהתניא, ואשריכם ואשריכם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, אם לא אדוני לעולם, אמן ואמן רבי חנניה.